In the old days, there were three graces, one for architecture, one for painting, and one for sculpture. And painting and sculpture were called the free arts, and architecture was called the bound art, because it's bound to facts and to reality. This was a gallery that closed, Galeria Klatschkin, and we took it complete as it was with the sculptures and the garden and everything. And we've been feeling very much at home here. My favorite chair from Sri Lanka, that's where I sit and smoke a cigarette. I've started smoking again after 30 years I stopped. Now I've started again. It's on the basis of that it's now so late that's not what will kill me. Something else will kill me first. A bus on Dizengoff or something like that. I work here with two of my daughters, and I'm sort of playing the old guy. And it's very comfortable. זה קמפוס שמפוזר על 70 דונם שמורכב מ8 מבנים. זה שהמבנים פזורים זה קורה בכל קמפוס, אבל זה שבתוך המבנה עצמו חצי ממנו בעצם הוא פתוח ולא סגור, זה המהפכה שנעשתה פה. We like having our school here, and our children love the school and our adults love to work here, and it has to do a lot with the facility and the way they designed it. המטרה שלנו הייתה, ואני מקווה שהיא גם התממשה, ההשפעה של האדריכלות על ההתנהגות של הילדים ועל תחושת ה-well-being של הילדים. אנחנו מאמינים שאם ילד נמצא במקום שהוא משתלב עם הסביבה שלו, שהוא קשור החוצה, שיש לו כל הזמן אוויר ואור, שהוא לא מרגיש סגור, שהוא לא מרגיש דחוס, זה משפיע על ההתנהגות שלו, זה משפיע על כושר הלמידה שלו, זה משפיע על היחסים שלו עם החברים שלו, זאת אומרת, זה משפיע עלינו כבני אדם. I think the adults feel more relaxed also because it's a big campus and you get to get out in the fresh air. We have a lovely site here. The use of the wood in the building and the high ceilings gives also a sense of expansion. I could be real philosophical and say that expands thinking, you know, and allows people to be a little more creative. It's a place that fosters that kind of behavior and thought. אהלן. היי בנות. מה העניינים? יצא מרשים מאוד. צריך לקחת מפה תובנות לפרויקטים הבאים. אני חושב שאחת הפעמים הראשונות שראינו שימוש בעץ בהיקף כזה נרחב בפרויקט ציבורי, משהו שמאוד הרשים אותנו, כי זה משהו שאנחנו עובדים עליו מאוד קשה לקדם את תחום העץ בארץ ולעשות את זה נכון, כי עץ זה חומר מדהים, חומר שמרגיש נכון בתיווך בין הפנים לחוץ, חומר עם אפקט מאוד חזק על חלל, חומר חם, מזמין, חומר שמאפשר לחשוף את האמת הקונסטרוקטיבית של המבנה ולקחת אותה עד הסוף כמו שעשו כאן. הקונסטרוקציה בעצם משתתפת בחגיגה העיצובית ולא הופכת לאיזשהו משהו שמנסים להסתיר אותו. מה אתה אומר על הקורות? אני חושבת שכדאי שנשתמש בקורות הרב-שכבתיות גם באדיס. אוקיי, מה שהרב-שכבתי משדר זה מצד אחד מראה מאוד חם ומזמין, מצד שני עדיין מאוד מאוד נקי. מה שדיברנו עליו זה פרויקט נוסף של בית ספר אמריקאי באדיס אבבה, שהן מתכננות עכשיו, ובעצם לקחת את התובנות שקיבלנו כאן, כולל השימוש בעץ, ואת כל זה לתרגם לפרויקט החדש שהן מתכננות עכשיו. אז יש בעצם שני מקומות, אחד זה התיאטרון והשני זה הבריכה, שבשניהם יש קונסטרוקציה גלויה. לאדיס אבבה אנחנו באים דווקא מאוד מבושלים ומוכנים מבחינת מה שאנחנו רוצים לתת. כל העקרונות שיש פה יחזרו על עצמם. מה שכן יהיה שונה שם זה הביטוי החיצוני בסופו של דבר של הארכיטקטורה. אנחנו מוסיפים שם הרבה אלמנטים שהם מקומיים.
פה זה עובד, אז אנחנו לוקחים את זה הלאה. איזה רוחב קורות אתה חושב צריך מבחינת בתחושה שלי הם צריכים ללכת לכיוון קצת יותר כפרי, אולי עץ גושני, ואנחנו נראה איזה עוד פתרונות קיימים בשוק. בעצם העולם תצוגה הוא כלי עבודה. על תא שטח קטן יחסית, מורכזים המון דוגמאות של סוגי עצים, חתכי עצים, צבעים, פרזולים. מאוד קל לקבל החלטות ולהתקדם קדימה. הכל חשוף בפנינו, אפשר לראות את הדברים בעין, להרגיש את החומר, להבין את הפרופורציות ולהתקדם בפרויקט. Now, Ulrich, you want to come and join us? אני חושבת שמלכתחילה הגיעו פרויקטים כאלה למשרד בזכות אולריק. ועכשיו זה כבר, בגלל שאנחנו ממשיכות, זה כבר קורה באופן טבעי וממשיך, ואני חושבת שזה יוצר לנו עבודה מעניינת ומגוונת, שזה בסופו של דבר מה שהכי חשוב. The level of the sports hall is there, and people can go straight in for the... Ulrich is an old Viking name, and it means the rich wolf. And it's very inspiring. Through the whole history of Denmark, all the sort of top aristocracy called their sons Ulfwig. And how it got to our family is a long history by itself. I won't go into that. But my father was a painter, my grandfather was a painter, my grandfather's brother was a famous architect. So I have it in the family. נכנסתי לאדריכלות די באופן טבעי מהבית. האדריכלות הייתה חלק מהחיים שלנו. בגלל שאולריק הוא אדריכל טוטלי, אז האדריכלות הייתה חלק מהיום-יום שלנו. אם זה בבית שגרנו בו במושב שאולריק תכנן ועברנו אליו כשהייתי בת 7 או 8, ואם זה חופשות שהיינו נוסעים לדנמרק והיינו רק נוסעים ממבצר לארמון, והיינו אומרים לו, די, אנחנו לא רוצים לראות עוד ארמונות, והיינו צריכים לראות עוד איזה ארמון. בגיל 17 גרנו בסרילנקה תקופה של שנה. אולריק אז עשה פרויקט תכנון ערים מאוד מאוד גדול. אז אני זוכרת אותנו נוסעים איתו בג'יפ, ויוצרים באמצע הג'ונגל באיזה מקום, והוא היה אומר, טוב, אז עכשיו יוצאים מהג'יפ, לראות אם יש פה איזה משהו מיוחד שצריך לשים לב אליו בתכנון של העיר שתהיה פה. אנחנו יוצאים מהג'יפ, מסתכלים ימינה ושמאלה, רואים רק עצים, לא רואים כלום, לא רואים את האדמה, לא רואים את הטופוגרפיה, כלום. מסתכלים, אז אולריק אומר, טוב, אין פה איזה סלע גדול או משהו כזה שצריך להפריע להם. אנחנו אומרים, לא, טוב, אז אפשר לחזור הביתה לתכנן את העיר. When I was still a student, I won second prize in an international competition for a monument for the Buddha in New Delhi. And that got a lot of publicity in the Far East. And a very nice architect from Sri Lanka wrote and asked if I would like to come and work with her. So I bought a ticket and I sailed out. And I fell in love with the country, I fell in love with the people, and we became very good partners and co-workers. And that's how I built up the office in Sri Lanka, which became the biggest office in Sri Lanka. We were the first to develop tourism in Sri Lanka in the 70s. We did a lot of the kind of hotels that you now see in Thailand and India and all that. We did the first ones in Asia. And now we're doing what we call a village university in Sri Lanka. That is actually adult education for farmers. A building is a place for our souls, whether it's an office building or a hotel or a house or a school. It's a place for people to be happy in, or less unhappy at least. Every job, whether it's low budget for poor people or high budget for well-off people, it's an analysis of the situation of the people, of what is required, and it's living in and becoming a kind of empathy. It's a kind of almost a spiritual thing. בואי נתחיל. מה היום? אחד הדברים שהכי חשובים לי זה הנושא של ההקשבה. וחיפשתי מישהו שיקשיב לי ויפרש את הרצונות, המאוויים שלי, התפיסה שלי, האתיקה שלי. וכל פעם שהייתי יושבת עם אולריק, הייתי אומרת לו תודה רבה, אז הוא היה אומר לי בשביל מה? לא אמרתי כלום, אז אמרתי לו בשביל ההקשבה. לשבת כאן, מסביב לשולחן, זה כל כך חשוב. אתה נכנס לחיים של הבן אדם, אתה יודע איך הוא חי, מה החלומות שלו, מה הרצונות שלו. זה לא פסיכולוגיה, אבל בהרבה מובנים אתה ממש נכנס לקרביים של הבן אדם. מצאתי את זה בהודו, אצל איזשהו צייר שמצייר על עריכים,
ואני שומרת את זה כבר 5 שנים לבית? לבית, כן. אני כבר מכירה את דניאלה, דניאלה מכירה אותי. כשיש לי כל מיני רעיונות משוגעים, אני שואלת אותה, דניאלה, את יושבת? ואת לה, תשבי. אני רוצה פה את זה נוצץ. נצנצים. אז מגיע שלב הנצנצים. היה מאוד חשוב לי שהבית יהיה אקולוגי כמה שאפשר. הגישה של תכנון ירוק ומערכות אקולוגיות בבנייה, זה דברים שאולריק עשה כבר בשנות ה-60 בפרויקטים שלו בסרי לנקה. זאת אומרת, השתלבות בטופוגרפיה, זאת אומרת, התייחסות לכיווני השמש, התייחסות לאוורור הטבעי בבית. בזמנו זה נעשה כי פשוט לא היה מיזוג אוויר, אז היה צריך פשוט אזורים של צל, ולא היה מיזוג, אז גם היה צריך לאוורר את הבית בצורה טובית, זאת אומרת, זה נבע מצורך. תמיד המשכנו לתכנן את הבתים ואת המבנים הציבוריים באותה דרך, ואז התלבש לזה עכשיו עוד העניין של המערכות האקולוגיות שנכנסו היום, שבעצם רק מחזקות אותנו. נגיד בבית הזה יש לנו בריכה שהסינון שלה הוא אקולוגי. מה זה אומר? שזה לא בריכה עם כלור. 2 מבצעים היו פה בבריכות, אחד זה צביקה מאקוואטק שסינו את התכנון של המערכות הרגילות, והשני זה הייתה יעל מאידרוס שעשתה את המערכות האקולוגיות. אז בעצם הסינון שלה נעשה על ידי 2 דברים, פילטרים שעובדים על בסיס ביולוגי, והשני זה הערוגה הזאת, זה ערוגה רטובה, שהמים מסתננים דרך הצמחייה, ואז הם נשפכים לבריכה. המים האלה הם מים שהם יותר חיים מאשר מי הברז, כי יש בהם חיים של הצמחייה, ובמי הברז כבר אין את החיות שיש בצמחייה. אז לשתות כוס מים מהבריכה הזו הרבה יותר גם טעים וגם מזין וגם בריא יותר מאשר לשתות מי הברז. אני אוהבת לתכנן בתים פרטיים. כל מגרש הוא אחר, ואתה מגיע לכל מקום ואתה צריך למצוא פתרונות לדברים אחרים. בוא נלך לפטיו. רציתי להראות לך משהו בפטיו. פה למשל הבית בנוי סביב חצר פנימית, שזה מצד אחד תפיסה שהיא מאוד מסורתית, גם לארץ, במובן של הבתים הביזנטיים היו סביב חצרות, בתי החאן הם סביב חצרות. ומצד שני, האופן שבו עושים אותו, הוא כבר לוקח, היום הוא כבר לוקח את זה צעד אחד קדימה. רציתי להראות לך איזה יופי זה יצא. גם העץ נשמר נורא נורא יפה. גם זה שדרך החלונות רואים את הספרייה. מדהים. תשמעי, השיטה פה זו מערכת שבה שורפים את העץ עם ברנרים, שמים עליו שמן, וככה הוא נשמר, כי יש עליו פשוט את שכבת הפחם שהצטברה אחרת. כן, אני רואה. הצבע, גם, זה יוצא השילוב בין השחור לבין החום. יפה יפה. זה עובד יפה גם עם הצבעים של הפרגולה. הפטיו הזה מדהים. יש לנו קליינטית שאנחנו עושים לבית בבני ציון, שיש לה סיטואציה די דומה. יש לנו פטיו, שהוא בעצם הכניסה לבית, שיש לו קיר משני הצדדים, ובעצם כל הסלון והמטבח פתוח לפטיו הזה. אנחנו רוצים שבעצם הכל יהיה כמעט שקוף. ברגע שרוצים מינימליזציה למראה, לא רוצים לראות עובי פרופילים, רוצים מפתחים גדולים לפתיחה, זה מיד מעביר אותנו לזכוכיות, מעביר אותנו לאלומיניום, ועם אלומיניום, וכדי לא לקבל את העובי שהאדריכלים לא אוהבים, יש איזושהי מערכת חדשה של חלונות שנכנסה ב10 שנים האחרונות, שהיא מינימליסטית, שבהם כל ההיקף מסביב המסגרת קבורה בקירות, והמפגש מאוד דק, משהו כמו 2 סנטימטר, זה נראה מהמם, והאפקטים שאנחנו משיגים הם פשוט בלתי נתפסים. באירופה עדיין בונים את הבתים האלה עם החלונות הקטנים ועם הכל קטן, כל אירופה עדיין בזה. אנחנו הישראלים יש לנו גם את החוצפה וגם את הרצון, והאדריכלים פה מעיזים. רוב הספרים של הספקים שלי באירופה הם משתמשים בתמונות ממני בשביל להראות שם דברים מודרניים. מערכת מדהימה, זה שקוף לגמרי כאילו שאין חלונות. בדיוק ככה. וזה מכניס את הפנים כאילו כלום. זה מתאים מאוד לקונספט של הבתים שלנו. A house is not just for our bodies, it's also for our souls. And when you come into a house, you have to at once feel that there is some kind of soul in it and that it corresponds to your soul.
That's why we have such long conversations with all our clients to try to get them to love the house before it's even built. בעצם הבתים שאנחנו בונים הם קודם כל בשביל מי שגר בהם ומי שחי בהם. והם לא איזה רעיון אבסטרקטי או איזה רעיון פיסולי או איזה רעיון אסתטי, אלא זה קודם כל שמי שגר בבית הזה יהיה לו טוב בבית הזה ושהוא ירגיש בהרמוניה עם עצמו ועם הסביבה שלו. בוקר טוב. אהלן. מה שלומך? אני עובדת על הבית הזה כמה שנים טובות. בעצם הקונספט שלו זה בית שהוא גג אחד גדול. את הגג בנה מרק, שהוא בונה גגות מהטובים בארץ. קודם כל הוא מחופה ברעפי עץ, שזה דבר יוצא דופן, שאין אותו בדרך כלל, ונותן לבית תחושה קצת יותר אורגנית, קצת יותר טבעית. החומריות של הגג משתלבת עם החומריות של הבית, וזה הופך להיות דבר אחד הרמוני. מה שאנחנו בעצם מנסים להשיג בכל האלמנטים של הבית. רציתי שתראי את המפגש בין הקירות לבין הרהיט עצמו. איך נגיע לתוצאה מושלמת שהדלת תהיה באותו קו עם החזית והקו המדויק שאנחנו עובדים איתו. בית זה משפחה, בית זה חמימות. מה שמחבר בעצם את הכל זה העץ, זה הטבעיות. זה האינטרס בעצם של כל המערכת הזו, של פלסנר, של חזני, של הרצף, של הגגן ושל כולם להגיע לאיזו תוצאה של לעמוד נכון בבתים האלה. אתה חושב שזה יהיה בעייתי שיראו את הבליטה הזאת אחר כך? אנחנו עובדים איתם בעבודה מאוד צמודה, אנחנו נותנים את הקונספט, אז הם יושבים ומסתכלים על זה שוב ונותנים לנו הערות. זה כמו שאנחנו נותנים עם הלקוח, שזה בעצם עבודה של דיאלוג, או כמו שאנחנו עובדים במשרד, שזה עבודה של דיאלוג, גם עם הנגרים ואנשי המקצוע. אם הנגר אומר, רגע, תשמעי, יש לי איזה רעיון טוב, אפשר לעשות פה פרט ניתוק, בואי נחשוב על זה ככה, מסתכלים על זה שוב, פותחים. אז ככה עבדנו איתם, ויש פה הרבה נגרויות. השילוב של העץ האלון המולבן ביחד עם האגוז זה דבר שהוא מדהים. זה עץ אגוז שאם אתה מריח אותו, לפני שהוא מעובד, הוא מריח לך פקן. ואתה מסתכל עליו, אתה רואה את הדבר, את הצורה הזאת פה, את הצורה הזאת. זה מחבר אותך למציאות של היום. החיבור לעץ זה הקרקע לאדמה, ואנחנו פה, אנחנו לא בשעה, אף אחד מאיתנו לא טייס. וזהו, זה התוצאה של בית כזה שאנחנו עובדים עליו כל כך קשה. כשאתה בא לבתים או בא למבנים שאנשים משתמשים בהם ואתה רואה שהם מבסוטים, אז אין כיף יותר גדול מזה. שיצרת משהו שהוא משמח. נוף ילדות זה קודם בתוך ירושלים, אחר כך יצאנו קצת החוצה למושב, שזה גם היה הנוף שאנחנו רואים עכשיו של הרי יהודה, ואחר כך חזרנו עוד פעם לתוך העיר פנימה. אני אוהבת את ירושלים, יש בה משהו עם המון עוצמה. משהו שלא מרגישים כל כך בתל אביב. בירושלים יש משהו הרבה יותר פוליטי בקיום. היי, מה נשמע? בסדר, מה העניינים? טוב. אנחנו נמצאים בבית המדפיס הממשלתי, שנבנה ב-1934, כבית מדפיס ממשלתי למנדט הבריטי. מי שתכנן אותו היה אדריכל אוסטין ברב הריסון. באותה תקופה התחיל סגנון שנקרא פונקציונלי תעשייתי, ומבחינתו זה מה שהיה רלוונטי למבנה הזה. ולכן הוא מבנה מאוד לא ירושלמי. הוא לא מחופה באבן, הוא כולו מטויח. יש לו את הקרניזים האלה שבולטים, ומתחתם יש חלונות שנקראים סטריפליין, חלונות מאוד צרים וארוכים. שאי אפשר היה להסתכל דרכם. זאת אומרת, זה התאים באמת לחלל של מכונות גדולות שהיו ממוקמות במרכז החדר, אבל לא לעבודה של אנשים בתוך חדרים או אנשים שצריכים להסתכל החוצה או משהו כזה. זה עובד כל כך יפה, החדר שיבות של משקיף. שוקלים פה הסביבה של גלריה. מי שהחליט שהוא רוצה לקחת את האתגר ולשמר אותו הוא אראל מרגלית, שהוא הבעלים של המעבדה שיושבת פה למטה. הוא בעצם בא אלינו ואמר שהוא רוצה להפוך את המבנה הזה לחברות סטארט-אפ, שבעצם האתגר המרכזי היה איך לקחת את אותם חללים עצומים שהם לא כל כך נעימים לשימוש יומיומי ולהפוך אותם לחללים שאנשים ישבו בהם כל היום. אז בעצם מה שעשינו זה לקחנו את כל המבנים והתוספות
כלפי פנים, והפכנו אותם בעצם לבניין אחד. כלפי הרחוב שמרנו מאוד מאוד בעדיקות על בדיוק מה שהיה, כולל זה שבעצם לא החלפנו את החלונות אלא רק שיפצנו אותם, אבל כל האופי של החללים ושל המקום נשאר כמו שהוא היה. לבניין יש חיים משלו, זאת אומרת, זה דווקא מאוד יפה לראות שהבניין יכול לא להישאר מקובע, ואפילו אם משאירים את החזיתות שלו, אתה בעצם מכניס חיים חדשים לתוך המבנה, שרלוונטיים להיום. בבית הפגודה הייתה מורכבות הרבה יותר גדולה מבחינת השימור. למעשה היה צריך כמעט להחליף את הכל. החלפנו את הרצפות לאט לאט, כל פעם שליש. היה פחד גדול שהמבנה יתמוטט. חפרנו בפגודה מרתף מתחת למבנה הקיים, בקונטור של המגרש, גדול יותר, שכולו למערכות טכניות. זאת אומרת, הכנסנו מרתף של 500 מטר מרובע מתחת למבנה הקיים. וזה היה פרויקט מאוד מסובך ומאוד מרגש גם. החשש, אני חושבת, הגדול בפגודה היה קטע שבסופו של דבר הוא יהפוך למשהו מאוד מצועצע. אבל אני חושבת שבסוף דווקא הצביעה עדינה, שמבליטה מעט מאוד את הקרניזים ושמשאירה את הכל בצבעים מאוד מונוכרומטיים, הפכה אותו למאוד אלגנטי בסופו של דבר. אהלן. היי. Hi, darling. How are you? זה יופי פה, כבר שכחתי איך זה ירושלים. Careful, it's not straight So here. here, at least all the clients are dead in Gibinino. הפרויקט בעצם התחיל כבר לפני 10 שנים, כשהתחיל השיקום של הוואדי. הוא בעצם מורכב מכמה פרויקטים. אחד זה השיקום של הוואדי עם שבילים חדשים, עם ניקיון מאוד מאוד רציני, גם למטה וגם למעלה בגבולות עם השכונות, יצירה של קירות תומכים, ושיפור הניקוז של הוואדי, שכל פעם שירד פה גשם, זה סחף את כל הצמחייה איתו. All this was planned for little villot and little houses. After the Six-Day War, Misrad Shikun did a plan with building 20-story buildings right up to the old city wall, doing new highways all around the old city with a flyover higher than the Scottish church, etc., etc. And I gave a very severe criticism. So immediately afterwards, Teddy scrapped the plan and asked me to be Mandesa Ear. And that consisted of a lot of stopping things. We saw the old city as a thing complete in itself. The whole character of the old city is that the desert comes up to it on the east side, and all that should be preserved. And it became a Gan Leumi. I did some parks. I did Gan Bloomfield, which was a continuation of the landscape around the old city, not with flowers, but keeping the silver color of the desert. And then on the outside, Gana Parmon, which is a totally different concept. It's a play garden, an action garden for kids to play basketball and theater and concerts and all that. I've come to the conclusion that architecture is, first of all, a craft. Well, that is, you have to know how to make things, you have to know how to make a door, a window, a roof, how to install a toilet, because that's what architecture and buildings are made of. Secondly, and if you are lucky, it's also an art. And thirdly, it may be a philosophy or a theory, usually when the two first fail. So I think we're trying to do good buildings, better schools, better houses, better homes for people. האדריכלות היא קודם כל לבני אדם, גם מבחינת הנשמה וגם מבחינה פונקציונלית. וזה הבסיס להכל. ושהתכנון באמת מתחיל מהפנים החוצה. זאת אומרת, מתחיל מהבן אדם, מתחיל ממה הוא צריך, ממה הוא רוצה, ממה הוא חולם, אם זה מבנה ציבור ואם זה בית, ואחר כך מתוך זה יוצאת הצורה ויוצאת האסתטיקה. ואני חושבת שזה מאפיין את העבודות של אולריק, ועכשיו את העבודות שלנו בתור משרד משפחתי. זאת של הפרנסה של ולידית?
אהלן. היי. טוב, אז... I think we have to go now. Okay, we'll meet you later. Okay. Bye. Bye, אולי. ביי, אולי. יש לנו את המחסן לאחסון אופני נכים לפארק, שעוד לא דיברנו על זה, שזה לדעתי צריך להיות איזשהו גם כן. שמתייחס החוצה, שמתייחס החוצה. אנחנו בעצם מקימים באזור שנקרא יער אילנות, קמפוס, שיאפשר לאנשים עם לקויות ומוגבלויות קשות להשתלב עם האוכלוסייה כולה. וזה מתבטא בכמה דברים. קודם כל, המרכז יום זה אנשים שהם בעצם מבלים את שעות היום שלהם שם. משעות אחר הצהריים, הרעיון שהוא יהפוך להיות מתנ"ס אזורי, כדי שהקהילה תגיע לשם ותשתלב איתם. בנוסף למרכז היום, אנחנו עושים מערך מגורים, שגם הוא לא מערך מגורים רק לאנשים עם לקויות, אלא משולב עם מגורים לסטודנטים. זה בעצם ליצור איזשהו עולם שרוצה למשוך לתוכו את העולם שבחוץ. אנחנו לא חיפשנו אדריכלים שמבינים דווקא באנשים עם מוגבלויות, חיפשנו אדריכלים שמבינים באנשים, נקודה. אני חושבת שהשינוי הכי מהותי הוא המונח שאיקי משתמש בו, וזה עיצוב אוניברסלי. יהיו עם זה הרבה בעיות, זה לא כל כך טריוויאלי ליצור כניסה שהיא שוות ערך גם לנכים וגם ללא נכים, אבל אני חושבת שאם נתחיל לשנות את הדרך שבה אנחנו חושבים, אז אנחנו נגיע קרוב יותר למטרה, כן? ימים לבנים ארוכים כמו בקיץ קרני החמה, שלוות בדידות גדולה על מרחב הנהר. אולי! אולי! אי אפשר עם הרצינות הזאת. ישרים וגבוהים בין אתמול ומחר. כשעשינו את המודל היו שניים, היה בית סירות כזה קטן שעמד בנפרד והיה המבנה. אחר כך היינו צריכים לאחד אותם. אבל בסך הכל זה נשאר די דומה בסופו של דבר. כל הרעיון הוא אותו רעיון. כאילו מבחינת החומרים, הבטון והגג, הוא נראה לי שהוא דווקא מזדקן יפה. אבא צעיר לנצח. I'm proud of my daughters, first of all. Secondly, I'm proud of the fact that some of the fundamental ideas that I brought with me have been accepted slowly, so I feel at home. You know what the Chinese say, that happiness is good health and a bad memory. And so by that definition, I'm a very happy man. And I've forgotten all the not so nice things and only remember the good things. Oh, she loves me. This one, Tamar here. We met somewhere, I think in New York, and then we decided to get married. The next day we went up to the registrar and registered and got married in 30 seconds. Just two people, two witnesses, and that's it. And we're still married now 45 years later. No regrets. At least not I don't have. Maybe she has. גם אם הייתי מאוד מתאמץ, לא הייתי יכול להיות ארכיטקט. החיות הגדולות, מוכשרות, עובדות יפה ביחד, עובדות יפה עם אבא שלי, משלימות אחת את השנייה ואותו, ושיש להם מזל שהן עוסקות במשהו שהן נהנות ממנו, מאמינות בו, ויש להם מזל שאני לא אהבתי ארכיטקטורה, אחרת הן היו צריכות לסבול גם אותי. לבבי התרגל אל עצמו ומונה במתינות דפיקותיו, ולמתק הקצב הרך מתפייס לוותר ונרגע, כתינוק מזמר שיר הסוף
טרם סבור את עיניי.